בוקר בשישי, תודה שחזרתם אלינו. אירועי שנת 45 ליד שרה נפתחו באירוע מיוחד במעמד יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין. בטקס גם חולקו אותות הוקרה למתנדבים המסורים. פז רובינזון פגש אותם, גם אני הייתי שם. תראו. יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת מר יולי אדלשטיין, יחד עם יושב ראש ארגון יד שרה, רב אורי לופוליאנסקי. יש כאן 20 מתנדבים שנבחרו בקפידה על ידי צוות יד שרה, הנהלת יד שרה. 20 שמייצגים את מה שארגון יד שרה עושה כבר 45 שנה. היום הזה אנחנו פותחים בבית הזה שורה של טקסים ואירועים שמטרה משותפת אחת להם, להצדיע לאלפי מתנדבי יד שרה בכל רחבי הארץ. הארגון הזה, עברתי מאות ארגונים, אבל ארגון עם נשמה, ארגון שדוגמה אישית שהמייסד שלו נותן, אפשרות לכל אחד למצוא את המקום, וגם יודעים איך להעריך את העשייה של כל אחד ואחד. איך זה בשבילך להגיע לכאן היום, מפגש עם יושב ראש הכנסת, לקבל תעודת הוקרה? זה מאוד מכבד את האירוע ואת האנשים שבאים לכאן, כי בסופו של דבר האנשים עושים את זה בהתנדבות, ועושים את זה מטוב ליבם, והכל לטובת הציבור. קודם כל זה מאוד, מעמד מאוד מרגש. זה בכל זאת לא דבר של יום ביומו. זה מאוד מרגש, מרגש אותי, הופתעתי גם להיות אחד מתוך 20 שנבחרו, מתוך 7,000 מתנדבים, זה בהחלט משמח. עצם האירוע והעוצמה של הקבוצה של 20 אנשים, שכל אחד בא מרקע שונה, מעולם שונה, ומה שמאחד אותם זה התנדבות, שזה כשעצמו מעיד על עוצמת הארגון. למה היה חשוב לך באמת להגיע היום לפגוש את אותם מתנדבים ששנים מתנדבים ביד שרה? תראה, יש הרבה חדשות פחות טובות, אז לפחות אתה מגיע לראות אנשים שמתנתקים מרעשי הרקע ועושים מה שהם מרגישים שצריך לעשות, וזה לעזור לאנשים ברגעים מאוד לא נעימים, כרגיל, עם מחלות או טראומות, על מנת לעזור להם להשתקם. עד היום אני זוכר איפה בדיוק באלון שבות שבה אז התגוררתי, היה סניף של יד שרה, ומי הייתה הגברת האחראית, עם מספר טלפון שתמיד היה צריך להתקשר כשהבן שבר את הרגל, או מישהו אחרי פציעה או ניתוח, או מה שזה לא יהיה, שלא נדע. וזה רק מראה שבאמת באמצעות אותם מתנדבים, 7,000 מתנדבים, הם מגיעים כמעט לכל אזרח במדינת ישראל, מה שלי גם חשוב כיושב ראש הכנסת, בלי כל קשר אם זה יהודי, ערבי, דתי, חילוני, פריפריה, מרכז, בכל מקום בארץ. אני רק רוצה, לא בשפה רשמית, בשם הכנסת או בשם העם, אלא בשמי כאזרח, להודות לכם מאוד על זה שברגע הנכון אתם וכמותכם נמצאים במקום הנכון.